מה קורה חברים? כאן בום בסרטון חדש על רובלוקס, סרטון ראשון של רובלוקס. אנחנו משחקים build a boat, שזה אומר לבנות סירה. אוקיי, בואו נתחיל. קניתי כמה דברים כדי באמת להתחיל וכל זה, אז בואו נבנה סירה. אז בואו נתחיל עם התחלה. לוקחים את זה, בונים. בואו נמחוק את זה, לבנות. אני לא יודע אם לעבור על החלק הזה, אז הנה, יצירת תמפות של 20 שנה, במיוחד בשבילי. השתנה את הסקין שלי. לא משנה. בואו נתחיל לעבור את זה. אז בואו נשים פה, אני יכול לשים ספסל, ואני יכול לשבת עליו. אני לא יכול לשבת עליו, לא ידעתי את זה. בואו נתחיל לבנות מחדש. אז יש לנו הגה. אז אנחנו מתחילים לבנות כך. אני חושב שעומד להיות לי מבנה פרפקט. פשוט מושלם. אז בואו נתחיל לבנות פה. ככה. וואו, לא חשבתי שאני צריך כל כך הרבה בלוקים. מה אני אעשה? טוב, בואו פשוט נתחיל לעבוד על זה. בינתיים נראה די טוב. אז בואו נתחיל לבנות. וואו, נראה לי שכבר עשיתי טוב. אולי נשים פה איזה דבר מתאים. נשים את זה ישר עליי, אני רק צריך סולם. איך אני שם סולם? הנה, נשים את הגביע. מקום ראשון. אני זכיתי. מקום ראשון. ונרקוד בשביל זה ריקוד. טוב, אל תראי שום דבר. בואו נתחיל לחזור, אז בואו נשים מראה, כדי שנוכל לראות דרך קירות. שמעתי על זה, נשים לי את המשחק בדיסקריפשן. אומייגאד, לא יכול... יש לי עוד גביע. אני אשים את זה פה. ואת זה פה. מדהים! עכשיו יש לי 3 פרסים. ג'טפייק. מדהים. וואו, אני לא יודע למה אני אומר כל שנייה מדהים. אני צריך כיסא. אני עומד להמשיך לבנות. בופ. אני חושב שאנחנו מתקדמים מאוד טוב. אוי לא, אני נתקע, אני עומד למחוק את זה לבינתיים. אוקיי, אז בואו נשים פה חדר תותחים. אני יכול לנסות את זה? כן, מדהים, עובד. אני עומד למצוא את זה במקום אחר. אז בואו נשים פה ופה. רגע, ועכשיו פה ופה. אז אני חושב שאני עומד לשים את זה פה וגם פה. סוף, והסליים פה. עובד. בלונים. אני חייב לשים כמה. בלונים. סיפור על בלונים. קצת מול הפנים שלך דקי, אבל אני חושב שתוכל להסתדר. אני חושב שאפשר לעשות לאנץ' לבוט, לסירה. בואו נשים קצת את זה, אנחנו לא יכולים את הסטיים. יש לי רעיון, בואו נרחיב את זה. 2 שניות לוקח להרחיב את זה. קצת פה וקצת פה,
וקצת משהו משומש שלקחתי מתוך הזבל. אל תגידו לאף אחד. פשוט מושלם, מושלם. יופי, עכשיו יש לי תיאורה מדהימה. אולי מראה קצת פה, פה ופה ופה. בופ, בופ. יאללה בוא נבנה מהר, אין כל הזמן שבעולם, כי הסלע עומדת להתפוצץ בעולם. אז ממשיכים לבנות, לבנות. יופי. מצאתי את הסולם. וואי, לא ראיתי. אז איפה אני עומד לשים את זה? בוא נבנה קצת עוד, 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 עוד. עוד, לפה קצת, לפה, לפה, לפה. ובוא נסגור קצת. שרעיון גאוני, גאוני. וזה מה אנחנו עומדים לבנות לבינתיים. הנה זה. ואת המושב. אז בואו נתחיל בסירה. כן, כן. אוי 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 אוי. בואו נלחץ על הבלונים. אני רוצה הרבה בלונים ביום הולדת. הרבה בלונים ביום הולדת. בואו נעשה... אוי, הג'טפק שלי. בואו נפעיל טורבו. אנחנו מהירים בטירוף. צריך להגיע לאגם. אוי לא, אני מאבד שליטה. אוי. אנחנו מאבדים שליטה. הסדרה התנפלה. אנחנו חוזרים. יש פה שמועות שעברו פה ימים שלמים. אנחנו באגם המסתורי. עוברים את הפתיחה המסתורית. אוי לא, אנחנו קצת תקועים, אנחנו הולכים על האדמה, זה לא אמור לקרות. חזרנו למים. בואו נעבור מסלול מכשולי. כמובן אנחנו שולטים על הסירה הזאת עדיין. הדקי שלי נפל. רק נשאר אני ואתה. חייל אוצלי גוצלי. אני הולך אחורה. מי עצר את זה? לא, אוצלי גוצלי שלי. לפחות יש לי עדיין את המקום הראשון. נראה לי שאין לי מה להפסיד. אני מקום ראשון. אני לא מבין מה זה. נינג'ות! הלו! יאללה לרוץ, לרוץ, לרוץ. מה זה? מה קרה? זה עכשיו התעקם? נוסע הפוך לנצח. מה זה? שריגן? זה נראה בטוח לגמרי. שום דבר מסוכן בחוף? כן, שום דבר. אומייגאד. אני קצת תקוע פה. אוי, מה זה? יורים עלינו ישיר! אוי, פשוט נורא! מקווה שאנחנו יכולים עדיין לחיות את זה, במיוחד הדבר הזה, מאוד חשוב. נראה לי שהרצתי עליכם. יופי, יצאתי בחיים. מה זה? מה קרה למפה? מה זה? בוא אתה. מה זה? נגיד שהיה פה... אוי, מה קרה לשיער שלי? אל תסתכלו עליי! אין לי שליטה על זה. אל תסתכלו עליי. אוקיי, מה? אוקיי, אנחנו ממשיכים לנסוע, זה לא בשליטתי. נראה לי שנתקענו פה. כן, נצטרך ללכת ברגל. אני קרח, אל תסתכלו עליי, אל תסתכלו עליי! הנה, לא תסתכלו עליי.
פשוט מושלם, מושלם, מושלם. אנחנו נצטרך לבדוק. האם פשוט נגיב שוב? שום דבר פה. הייתי צריך להגיע למחשב ולבדוק מה זה שם. כנראה אל תסתכלו. בכלל אל תסתכלו. זה בטח באג של המשחק שזה. או שפשוט נפל לי השיער. אל תסתכלו בכלל. לקפוץ. אני עדיין יכול לחיות. לא! הייתי... תחזיר אותי! אני מת! אוי לא! הגעתי ישר לסוף. לא הצלחנו להגיע לסוף. טוב. אז אנחנו עומדים לסיים כאן. וואו, קיבלתי. וואו, מה זה הדברים הקולים האלו? אתם ראיתם מה קיבלתי? מה? השגתי את הדבר הקולי הזה. וואו, כמה דברים השגתי. וואו, וואו, וואו. אני עומד להראות לכם את כל הדברים בפרק הבא. אל תשכחו. לייק וסאב. וגם ללחוץ על הפעמון. ביי ביי.